שלום לכם וערב טוב, אנחנו כאן עם המהדורה המוקדמת עד 6:30 עם כל העניינים החשובים של היום, אבל קודם הכותרות. יום רביעי לסגר, פקחי עירייה הותקפו כשהגיעו למוסד החינוכי של הפלג הירושלמי באשדוד והזיקו את המשטרה, אנחנו נהיה עם הפרטים בעניין הזה. הסגר נמשך, אבל מה באמת קורה במחסומים המשטרתיים? והאם ישראל מצאה את המכשיר שיעצור את התפשטות מוטציות הקורונה כאן בארץ? מיד הפרטים. אלון נבעה הקים חנות לזכר אשתו שנהרגה בפיגוע ירי בסרונה. עכשיו, בשל הקורונה, החנות נמצאת בסכנת סגירה. הוא יהיה כאן איתנו. 60 שנה לאסון הספינה אגוז, נחזור ללילה שבו 44 יהודים ממרוקו טבעו למוות בעת שניסו לעלות ארצה במבצע החשאי. הצלם הבינלאומי שהחליט לתעד מסעות וטקסים של חיילי צה"ל בתקופת הקורונה, כשבני המשפחה לא נמצאים שם כדי לחבק ולתמוך, הוא יהיה איתנו בהמשך, וגם פצועי צה"ל, הלומי קרב שהגיעו עד אליפות העולם בגלישת מזחלות במדינת יוטה, הם יהיו איתנו מיד מארצות הברית. אבל אנחנו מתחילים עם עדכוני הבריאות. יום רביעי לסגר, שוב עימותים, פקחי עירייה באשדוד הותקפו כשהגיעו למוסד חינוכי של הפלג הירושלמי בעיר. אנחנו איתך, יאיר קראוס, כתב הבריאות של מקור ראשון. מה קרה שם היום? בעצם אנחנו רואים בכלל בחברה החרדית איך אולי הפעם רוב החברה החרדית נשמעת להנחיות, גם מנחת הרב קניאבסקי, שר התורה, שהגדיר והכריז שלא לחזור ללימודים אלא ללימוד מהבתים, אבל אנחנו רואים שיש בחסידויות בעיקר, פחות אותם גורמים בתוך החברה החרדית שנשמעים להנחיות של הרב בן קניאבסקי, שהוא ליטאי, אלו פחות מחבים את ההנחיות, ראינו באשדוד, ראינו בערים נוספות, גם בבני ברק וגם בירושלים, ראינו הפרת של ההנחיות, כאשר בעיקר ההפרות הללו הן תלמודי התורה, אותם בתי ספר של בנים בכיתות א' עד ו' שלומדים כרגיל בכמה מן המקומות. באשדוד פשוט המשטרה ניסתה לאכוף ולעצור, אבל החרדים ראו זאת כעניין גזעני אולי, או מתקפה אנטישמית, והם פתחו שם בהפרות סדר, גם האלימות שהייתה שם, קראו ללא מעט גורמים, בכל מיני יצאו בקרוזים לבוא ולהגן על לימוד התורה של אותם תלמידים צעירים באשדוד. אירוע אחד, אבל אפשר לומר שראינו לא מעט הפרות בכל מיני מקומות, אבל אולי הרוב כן נשמעים בחברה החרדית להנחיות הללו של הסגר והלימודים. כן, כשבינתיים התחיל הסבב השני של החיסונים, אנחנו יום רביעי לסגר כאמור, אבל נתוני התחלואה מוסיפים להיות גבוהים, יותר מ-6,000 נדבקים ביממה. כן, אנחנו שומעים גם עם מנהלי בתי החולים, אני מדבר עם מנהלי בתי חולים במהלך היום, אני שומע תמונת מצב מאוד מאוד קשה ומורכבת, כאשר אם זה בתי חולים שהמיון הקורונה, מיון חולי קורונה פשוט פקוק, וחולים במשך שעות ארוכות צריכים לעמוד ולהמתין באמבולנסים, עד שנגמרים להם בולעני החמצן, כי הם לא מצליחים לקבל מענה בבתי החולים. בבית חולים זיו לדוגמה, פתחו היום דה פקטו מחלקה שלישית, בנהריה פתחו מחלקה רביעית, כאשר כל המחלקות וכל המשאבים בעצם, זה לא שיש איזה מזוודה או מחסן ש ממנו לוקחים משאבים. המשמעות של פתיחת מחלקה חדשה והמשמעות של C בתחלואה גם בבתי חולים כמו ברמב״ם שנמצאים עם מספר החולים הקשים הגבוה ביותר, אלו הסתה של כוח אדם שמגיע למחלקות הרגילות, מניתוחים אלקטיביים, מאשפוזי יום ומחלקות טיפוליות בבתי החולים שמועברים לחולי הקורונה. המשמעות לכך היא פגיעה גם בטיפול הרפואי של שאר החולים. זה בעצם המצב שאליו ממנו חששו ואליו אנחנו מגיעים, ועדיין יש תקווה שבימים הקרובים נראה העתה או ירידה מסוימת, בלימה, בקצב העלייה של התחלואה הקשה, וזאת בעיקר בגלל מבצע החיסונים. וצריך גם להגיד שאם לא נראה את אותה ירידה המיוחלת, הסגר יימשך יותר משבועיים. כן, למעשה זה סגר שאני לא יודע לומר עדיין, גם במשרד הבריאות עוד לא קבעו ואמרו מהם הקריטריונים או הפרמטרים שעליו תיבחן המשך התחלואה והתפרצות הקורונה בישראל כדי שיאפשרו לנו לחזור לשגרה. הזמן שהוקצב לו על ידי הממשלה לסגר הזה הוא שבועיים, ייתכן והוא ירח לשלושה שבועות, אבל עוד לא ברור עדיין מה יהיה המדד של פיו תקווה הממשלה שאפשר לחזור לשגרה או להפחית מעוצמת ההגבלות. גם לא ברור לאיזו שגרה נחזור, האם זה אומר שיפתחו מיד הקניונים ואת בתי הספר בעוד שבועיים שלושה, או בצורה מדורגת. אני מתאר לעצמי שיהיו לקחת דיונים רבים ונעשה גם לא מעט טעויות. כן, כשאתמול באמת הגיע אותו המשלוח של החיסונים של פייזר, ואנחנו מתבשרים שיש עוד משלוח גדול של חיסוני מודרנה בדרכו לישראל.
כן, בעצם מודרנה של חיסונים מסוג יותר קלים אולי מבחינת התחזוקה, זה משלוח שמור להגיע לכאן לישראל, עוד לא ברור מי יקבל אותו, הייתה ציפייה שמרותקי הבית יקבלו אותו, אבל ככל הנראה במשרד הבריאות מחליטים להעביר את החיסונים הללו דווקא לצהל, זה מעורר לא מעט ביקורת ותרומת מדוע את מרותקי הבית לא דואגים, ואותם שכחו, אותם זקנים, נכים, חולים, חלשים, שנמצאים בבתים ולא יכולים להגיע למרכזי החיסונים. ככל הנראה אחת הסיבות שמודרנה זה עדיין חיסון מאוד רגיש לטלטולים, ומאוד רגיש לנסיעות, ולהעביר אותו ממקום למקום בתוך בתים, ולכן אסטרזניקה, ככל הנראה הוא הפתרון שהוא מורכב לא מ-RNA, אלא מווירוס חי, מומת, מוחלש, הוא יהיה הפתרון, בכל אופן עדיין יש לכך ביקורת גדולה, ואני מתאר לעצמי שגם במשרד הבריאות מנסים למצוא פתרונות, כיצד להביא חיסונים גם לאוכלוסיות שלא יכולים להגיע לקופות החולים. כן, כשבינתיים דובר על חיסון של צוותי החינוך, המורים והמורות, כשהיום אנחנו שומעים את מזכ"לית הסתדרות המורים יפה בן דוד מטריה, כי היא עדיין מאיימת בשביתה, אם לא יחסנו מיד את כל המורים. כן, בינתיים גם אנחנו חושבים שכל המורים מלמדים בזום, זאת אומרת, הם לא ממהרים להתחסן, הם בזום בינתיים, לפחות בשבועיים הקרובים הם תחת הסגר, ועוד לא ברור מתי מערכת החינוך תיפתח, כאשר גם אנחנו שומעים, כאשר ראש הממשלה נתניהו, שר הבריאות וגם שר הביטחון גנץ, מבהירים בפירוש, השלב הזה, השלב הבא, שאיתו אנחנו מתחילים כבר היום, מחר, יהיה בחיסון מערכת החינוך, זאת אומרת, אין בתיעדוף, לא ברור לי מדוע היא באה וקופצת בראש וקוראת שהאיומים לגבי השבתת מערכת החינוך בינן עומדים, יכולות אולי שאיזשהו אמירות פוליטיות או אמירות כוחניות כאלו ואחרות. בסופו של דבר, אנחנו יודעים שהשורה התחתונה היא שכעת המערכת החיסונים נפתחה גם לקריטריונים של עובדי הוראה, יש קריטריונים ברורים, והכל ברור כיצד עובדי ההוראה באמת יקבלו את החיסונים, כבר מחר, היום, התחילו לקבל בפועל. כן, כשאיכשהו תמיד הסתדרות המורים מאיימת בשביתות מתי שהיא יכולה. אני רוצה להספיק לגעת גם בסיפור שאתה מביא היום, יאיר, מאות תלמידי ישיבות סדר שהתנדבו למערך החקירות האפידמיולוגיות. כן, זה לא יאמן, עשיתי גם, דיברנו ככה בשבוע שעבר, על תחקיר שעשינו במקור ראשון על הכישלון של מערך החקירות האפידמיולוגי וקטיעת שרשראות הדבקה. כן, אנחנו... אותו מערך שהושקע בו כמיליארד שקלים, יותר מסתכל, מרכיב 3,000 חוקרים אפידמיולוגיים, אנחנו מבינים שבשבועות האחרונים המערך הצטמצם ל-1,700 חוקרים בלבד, וזה מה שמעמיד את מדינת ישראל לפני קושי גדול מאוד לעשות שרשראות הדבקה, כאשר למעשה אין חוקרים אפידמיולוגיים שיוכלו לעשות את החקירות, כאשר אנחנו מדברים על, הגענו ל-9,000 מאומתים ביום, כבר לפני שבוע, שבועיים, כך שהנתונים באמת גבוהים, ובפיקוד העורף פונים בצורה דחופה ובעולה אל ישיבות ההסדר, מגייסות 7 ישיבות הסדר, ש-4 מהן כבר עכשיו מתחילות בעבודה, קירת שמונה וחספין היו הראשונות שבעצם הכשירו בחורים, תלמידי ישיבה יוצאי צבא, לבצע חקירות אפידמיולוגיות, גם תנועת המספריים, תנועת אזרחית, וולנטרית, גם היא גויסה למאמץ, כאשר בעצם בצבא אומרים, החוקרים האפידמיולוגיים שלנו לא מספיקים בשביל לקטוע את שרשרות הדבקה, בשביל לעשות חקירות איכותיות ומהירות, ולכן בנוסף לכך שכבר לא עושים חקירות לגילי 20 עד 40 חילונים, או מיישובים שלא נחשבים חרדים וערבים, אלא מתמקדים רק באוכלוסיות החרדיות הערביות, שלא כן. יכולות אולי להנגיש בצורה ברורה יותר וקלה לחקירות אפידמיולוגיות במחשב או בדיגיטליות, הם מנסים לקרוא לכל מי שיכול לעזור, באמת כדי להצטרף למערך הזה, למאמץ הלאומי, לקטוע את שרשראות ההדבקה. עוד לא ברור לי עדיין איך ממערך של 3,000 חיילים בנובמבר האחרון, ירדנו עכשיו בינואר ל-1,700 בלבד. כן, חשוב מאוד, וכל הכבוד שגייסו את אותם בחורי ישיבות. יאיר קראוס, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לעניינים פוליטיים. השמאל מתפזר לרסיסי מפלגות. האם בימין נראה איחודים? מצטרף אלינו עכשיו גלעד הימן, יועץ תקשורת ואסטרטגיה. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. מה הולך לקרות בשמאל? אנחנו לקראת איזושהי הצהרה הערב, אופר שלח בהצהרה מיוחדת ב-6, גנץ בהצהרה ב-8, ככל הנראה לא הולך להודיע על פרישה. האם נראה את אותם איחודים מיוחלים בשמאל? קודם כל, הכל דרמטי היום. זה גם מעניין. גנץ הצהרה דרמטית, הדבר הדרמטי היחיד שאני יכול לחשוב שגנץ יכול להגיד זה שהוא פורש, אחרת אולי זה פשוט לא תהיה הצהרה דרמטית. כן. בשמאל יש בעיה, לכולם יש הרבה מאוד אגו ויש מעט, לא מספיק קולות. כרגע אני לא רואה שיהיו ייחודים, לא נראה לי שיהיו היום ייחודים. צריך לזכור שיש בשמאל היום שתי מפלגות אמיתיות, יש את יש עתיד ויש את מרץ, אחד מפלגה של מרכז, אחד מפלגה של שמאל, ובאמצע יש בליל של, של, של מפלגות שמונעות הרבה יותר מאגו מאשר מעקרונות.
אני מניח שבסוף יהיו ייחודים בין כל אותן מפלגות, בין חלקן לפחות, אבל זה נראה לי עדיין מוקדם מדי, עדיין משחקי כוח בין המפלגות הקטנות השונות. יש להם עוד משהו כמו 3 שבועות, נכון, להתאחד? 3 שבועות נראה לי מהיום. הרשימות. ממחר, כן, לסגירת הרשימות. אני מניח שבסוף יישארו לא מעט רשימות שיצטרכו להחליט, האם הן ממשיכות או שהן סוגרות את הבסטה. כרגע רוב הרשימות האלה זה רשימות של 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 מיקוח, של כושר מיקוח. עושים, אנחנו נקים רשימה, ואז נגיד, ואז נדאג שנענו איתנו מסע ומתן, ואז בעצם נקפה את עצמנו על המפלגות האחרות. נראה לי שרוב הגורמים שעושים את זה ייחשלו. אנחנו רואים כבר את הניסיון המאוד מגושם של בוגי יעלון ביממה האחרונה, הוא מינה מישהו, הוא פיתר אותו. לא תרח לעשות גוגל, לראות מי האיש. כן, היום מסתבר שבכלל שכח את השם שלו. אז אני חושב שאנחנו נראה הרבה מאוד מפלגות עולות ויורדות, ובסוף אולי יהיה איזה ייחוד אחד או שניים, אבל רוב המפלגות האלה לא יהיו איתנו באמת בכנסת הבאה. הערכה שלך, מה הולך לקרות עם הנתק בימין, בין סמוטריץ' לבנט, האם יראה שם איחוד, מה יקרה עם בן גביר, למי הוא יחבור? הנתק בימין מעניין, כי אני חושב שזה הדבר שהכי מסוכן כרגע לנתניהו. זאת אומרת, נתניהו צריך את סמוטריץ' ליד בנט כדי שיקח אותו לקואליציה איתו, וברגע שבעצם סמוטריץ' נפרד מבנט, אז בנט משוחרר לעשות דברים אחרים יחד עם שר, יחד עם ליברמן, יחד עם לפיד, יחד עם אחרים. אני חושב שבגלל זה מאוד מאוד מעניין. זה כרגע קרב על מיקומים, אני חושב שסמוטריץ' לא רוצה לרוץ לבד, וגם לא כך רוצה לרוץ עם בן גביר. כן. אז הוא ינסה את הכל, אבל יכול להיות מאוד שבשלב מסוים בנט יגיד לו, היה נעים, ואני ממשיך מכאן לבד. הוא יודע שהכוח שלו, ברגע שנפרדים, הוא הרבה יותר גדול בעצם מהמספר מנדטים, כי בעצם הוא זה שיכול להמליך את שר, ונתניהו מאוד מאוד מפחד מזה. מהצד השני הוא מסתכן, כי הוא יכול להיות במצב שבו אין לו את הבייס של הציונות הדתית, והוא כבר זוכר מה קרה בפעמים הקודמות שהוא איבד את הבייס. נכון, אבל תחשבי מה קורה אם הוא חובר לפני הבחירות לשר. לשר, כן. הוא בעצם יכול לקבל משר הרבה מקומות, כי בעצם הוא נותן לו את הערך המוסף, גם אם הוא לא שווה ערך לכמות המנדטים שלו. כן. והנה, זה בעצם אולי חלום הבלהות של נתניהו. נכון. ואז דווקא, לכן אני חושב שהסיפור הזה של בנט וסמוטריץ' הוא סיפור מאוד מאוד גדול, הרבה יותר גדול מהסיפור של הציונות הדתית. הוא סיפור בעצם האם נתניהו יישאר לו הסיכוי, שגם אני חושב שמראש הוא לא גדול, לנצח באמת את הבחירות האלה, לא רק במספר המנדטים, אלא גם להרכיב ממשלה, ואם לא, אם בנט נפרד מסמוטריץ', בנט חופשי לעשות ככל העולה על רוחו בהקשר הזה, להקים ממשלת ימין, 80% ימין, 20% מרכז. כן. זה התקבל על ידי הקהל שלו, אלא בסופו של דבר זה שר, הוא לא איש ימין. כן, מצביעי ימין לצורך העניין לא יפריע שבנט איש בממשלה עם ליברמן, יש עתיד, לצורך העניין חולדאי. תראה, אני חושב שבסופו של דבר, היום רואים את הסקרים של היום, היום גוש הימין, שהוא גוש שהוא מחוץ שהוא לא נתניהו, גדול הרבה יותר מגוש המרכז שמאל שלו נתניהו. זאת אומרת, אנחנו מדברים על למעלה מ-30 או כמעט 40 מנדטים היום בסקרים לגוש של בנט סער וליברמן, אל מול משהו כמו 25 מנדטים שמגיעים לשמאל. לכן הממשלה הזאת תהיה קודם כל ממשלת ימין, אולי לא תוכל לרוץ ולספח, אבל בואי נזכור, ממשלת נתניהו לא ממש רצה וסיפחה, לכן אני חושב שההבדל הוא לא יהיה גדול. כן. ולכן אני חושב שתהיה מאוד לגיטימציה לבנט לחבור לממשלה הזאת, וסמוטריץ' לא יהיה שם כדי למשוך לכיוון השני, וזה לכן זה מאוד מאוד חשוב בעיניי. מעניין, מעניין, הכל עוד פתוח. גלעד איימן, תודה רבה לך. תודה רבה. תודה. מבצע אחריות מנצחת נכנס ליומו הרביעי, ועושה רושם שהפעם יש הקפדה משמעותית יותר באכיפת המשטרה. כתבנו הלל ביטון רוזן, אתה התלווית לעבודת המשטרה במחסומים, ומה גילית? כן, אז אני קודם כל יכול להגיד שהדבר הראשון שגילינו זה שיש מחסומים בתוך הערים הגדולות, היום היינו בירושלים, וזה שינוי מפתיע בטח מהשבועות האחרונים שהיה כאילו סגר, ותכף גם אנחנו נראה, אני מאמין בתמונות, מתשאלים, מתחקרים, חלק נכנסים וחלק גם חוזרים על עקבותיהם. על הדבר הזה ועל דברים נוספים שוחחנו עם סגן מפקד תחנת מוריה. בואו נראה את הדברים. אליהו, צהריים טובים. אז באמת אנחנו רואים כאן הפעם בידוק קפדני מאוד, שלא התרגלנו לראות אותו בסגרים האחרונים, אם נודע על האמת. אם נשווה אותו לסגר הראשון והשני, אז היה די דומה. אם נשווה אותו ללפני שבוע או שבועיים, אז אני בהחלט מסכים איתך. ממשלת ישראל החליטה על סגר. כולנו מבינים ומקווים שאנחנו בישורת האחרונה עם מבצע חיסונים. המטרה שלנו היא לאכוף את הסגר על מנת לצמצם את התחלואה ולהביא איזשהו מזור למדינת ישראל אחרי חודשים כל כך ארוכים
של סגר ואיסור התקהלות ועוד כל מיני איסורים. ואנחנו מקווים שבאמת זאת הפעם האחרונה. הסגר, בשונה מסגרים קודמים, החלטנו לעשות את המחסומים בשעות מאוד מאוד מוגדרות, כדי לא לפגוע בעובדים החיוניים, וכדי לא לפגוע בשגרת החיים של האזרח הנורמטיבי בירושלים בכלל, בישראל בפרט. ולכן המחסומים לא מבוצעים בשעות העומס, בשעות שבהם אנשים נוסעים לעב. כמובן שיש אזרחים שאנחנו מפרססים אותם, כי הסיבה שהם יצאו אינה מוצדקת. יש אזרחים שמקבלים דוח, וכמו כל בן אדם שמקבל דוח, התגובות הן לא תמיד נחמדות, אבל בסוף אנחנו אוכפים את החלטת הממשלה, ואנחנו נעשה את זה בנחי. במסגרת מה שבתחום אחריותך, נתקלתם באחרונה בכל מיני התקהלויות בלתי חוקיות, בעסקים שפתחו בניגוד להנחיות, משהו שאפילו אותך יותר משוטר כאזרח ככה הכעיס בצורה מקוממת, יוצא דופן? כן, הדוגמה הכי בולטת זה יום חמישי שעבר, בחצות החל הסגר המחמיר, ובשעה 2 לפנות בוקר, 1:30-2 לפנות בוקר, כבר נקלענו לאיזושהי הילולה שהיו בה מעל 50 אנשים באחד מהאולמות בירושלים. אז כמובן שההילולה פוזרה, כל מי שהשתתף בהילולה הזאת קיבל דוח, בעל העסק זומן לשימוע, העסק נסגר, אולם הסמכות נסגר. סגן ניצב אליהו לוי, תודה רבה. תודה לכם. כן, אז ככה היום עם המשטרה, ואתה גם שומע מהם על התירוצים השונים שהם מקבלים מנהגים. היינו באמת בערך כשעתיים באותו מחסום. אני יכול להגיד שבאחת הפעמים שמענו קללות חמורות מאוד כלפי שוטרים, אזרחים ערבים שפשוט יכלו למותם. ויותר מכך גם היו סיבות, תירוצים עזויים, אבל בטח לא קללות. בואו נראה חלק מהם. יש לכם אישור של עובדים חיוניים? אנחנו גננים, גננים לא צריכים אישור. כולם צריכים אישור של עובד חיוני. גם בסגר הראשון, היה מין חוזר כזה של... אוקיי, אז אני אומרת לך לאבא, כבר פעם הבאה תוציאו אישורים ש... מה? ממי אני? אתה אחראי שלהם? כן. יופי, להוציא אישורים של עובדים חיוניים. להם או לי? להם ולך ביחד. איפה את גרה? לא שמעתי, סליחה. אני גרה באזור לחיש. כן? עובדים במשלוחים? כן. לחיש בדרום, והילדים שלך פה בבייביסיטר? למה הם לא בבייביסיטר בלחיש? עד ירושלים בשביל בייביסיטר? משה! אוקיי. למה אתה נוסע? מה הקשר ביניכם? אתם משפחה? מה המשפחה? מה זה עובדים? יש עובדים? הוא אח שלך, הוא אח שלך, הוא בן שלך. לא, הוא יותר איתי מאשר שאשתי. כן, יותר מאשר אשתי איתי, והם כמובן בלי מסכות בתוך הזה, אז השוטרים בטח נתקלים באין ספור תירוצים. השוטרים מתוסכלים, כועסים, לפעמים גם נפגעים, וזה באמת המקום להגיד שבסופו של דבר הם עוזרים לנו לשמור על החיים של עצמנו ושל הקרובים אלינו. זה המסר המרכזי שיצאנו איתם. כן, וגם יאמר לזכות המשטרה שהם למדו את הלקח מהסגר הראשון עם פקקי הענק שהם יצרו בכניסה לירושלים ולערים נוספות. לפחות הפעם אנחנו לא רואים את הפקקים המיותרים האלו על אלה ביטון רוזן. תודה רבה. ראש הרשות הפלסטינית אבו מאזן צפוי לפרסם את הצו לעריכת בחירות למועצה המחוקקת ולנשיאות עד ה-20 בינואר. מקורות ערבים ופלסטינים טוענים בשיחות עם ערוץ 20 כי מקורביו של נשיא ארצות הברית העבירו לרשות שורה של מסרים ובהם הציפייה לבחירות שיביאו לחידוש היחסים בין ארצות הברית לרשות. פרשננו לענייני ערבים, ברוך ידיד, שלום, ערב טוב. ערב טוב, ויטל. אז מה אתה שומע שהולך לקרות עם הבחירות האלו? טוב, אז אנחנו מדווחים בימים האחרונים, ויש לזה גם ביטויים בשטח, תקף נפרט, על שורה של תכתיבים או מסרים לא רשמיים לפי שעה, שהגיעו מהצד של ביידן, מהממשל החדש, אל הרשות הפלסטינית, באמצעות איש קשר, מיליארדר ממוצא פלסטיני, שיושב בוושינגטון, ועל פי המסרים האלה, מצפה הממשל של ביידן, מחידוש הלגיטימציה לרשות הפלסטינית, על ידי בחירות, פעולות קונקרטיות למיגור השחיתות, הזרמת דם חדש וגם צמצום השפעתו של אבו מאזן על המערכת הפלסטינית. ברשות הפלסטינית כמובן מסרבים להתייחס לעניין הזה ואפילו באופן מסוים מכחישים אותו, אבל אנחנו יכולים לספר כאן שבימים האחרונים ישנם שורה ארוכה מאוד של צעדים שנוקט אבו מאזן שיכולים להתכתב עם התכתיבים האלה. למשל, אבו מאזן בימים האחרונים שורה ארוכה מאוד של מינויים
בעיקר במערכת המשפט, פרקליטה חדשה, שופטים חדשים, בהם שופטת. מנסה בעצם למצב את מעמדו שם בשלטון. כדי שזה יתאים אל מול התכתיב האמריקאי שמגיע אליו, ולכן הבחירות, בין השאר, מה שדוחף את אבו מאזן לבחירות האלה, זה גם הרצון להתיישר עם הקו האמריקאי כפי שהוא מגיע. נציין בעניין הזה שגם הרפורמה שעושה אבו מאזן באחרונה לתשלום המשכורות לאסירים, למחבלים המשוחררים, דרך גיוסם למנגנוני הרשות, זה גם כן סוג של מה שקוראים ברמה למחווה של רצון טוב כלפי האמריקאים. כן. אפילו באחרונה דיברו הפלסטינים על כך שהם יפסיקו להצטרף לאמנות בינלאומיות, צעד שורר הרבה מאוד כעס בישראל. ולכן זה מביא אותנו למסקנה שגם הבחירות שאבו מאזן אכן צפוי לפרסם את הצו לעריכתן עד ה-20 לינואר, מועד השבעתו של ביידן, גם הבחירות האלו הם חלק מההיענות הפלסטינית כלפי הממשל החדש. כן, אבל צריך להגיד ברוך כל הזמן נושף באורפו החמאס שם, שמנסה גם הוא לשלוט על האזור. אוקיי, אז בהינתן בחירות, אין ספק שהחמאס, רק היום שוחחנו עם אחד הדוברים היותר בקיאים בעניינים מעזה, לחמאס אין מה להפסיד כרגע. אומר לנו גורם בחמאס, אנחנו נוכל להשפיע לפחות על זהותו של הנשיא הבא, לא בטוח שחמאס תריץ מועמד משלה לנשיאות, היא כן תשתתף בוודאי בבחירות למועצה המחוקקת לפרלמנט. החמאס גם מובטח לה ללכת לבחירות גם למועצה הלאומית הפלסטינית של אשף, מקום שעד היום חמאס לא דרסה בו רגל. זה מעלה מהצד השני, בתוך גורמי פתח, בתוך מנגנוני הביטחון והמודיעין הפלסטינים, חשש מהישג משמעותי, כאשר מציינים גם את הדוגמה של 2006. גם ב-2006, כן. פתח מרוסקת, מפולגת, החמאס בשיא כוחה, ובבחירות שהיו אז לפרלמנט הפלסטיני, חמאס למעשה הדיחה את הפתח. ומה קורה בינתיים ברוך במזרח ירושלים בזמן הזה של הבחירות? שאלה מצוינת. תראי, גם ב-2019, כאשר אבו מאזן רצה להימלט באור שיניו מהבחירות, הוא נתפס לסוגיית הקלפיות במזרח ירושלים. אנחנו שומעים שבאחרונה הרשות דנה בכמה אפשרויות. א', הצבעה אלקטרונית באמצעות אפליקציה, אבל בתוך הפלגים חמאס, פתח, דנים באפשרות להקל על מועמדים מזרח ירושלמים, לשריין להם מקום ולהסכים עליהם מראש, על מנת שלא יצטרכו גם להתמודד עם כל הקמפיין המאוד מסובך הזה. כלומר, לתת למזרח ירושלמים מעמד של כבוד להסכים מראש, ובלבד שהם יצטרפו. היום מפלגת העם הפלסטינית, מפלגת שמאל קטנה, כן. דורשים מאבו מאזן גם שינויי חקיקה שיאפשרו להציב את הקלפי. אבל ברמת השטח לא מצאנו ולו אחד שמאמין שאכן אבו מאזן הולך לבחירות, וכמובן גם הפעם, אם הוא ירצה לצאת מהסיפור הזה ולא לממש את האיום שנשקף מעל, הוא כמובן יעלה את סוגיית מזרח ירושלים ויאמר בהיעדר הסכמה ישראלית, אני דוחה את הבחירות. כן, ומעניין באמת איך תראה מערכת היחסים של הרשות עם ביידן עכשיו, עם ממשל ביידן. ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד אחריה נהיה עם פצועי צהל, הלומי קרב שהגיעו עד אליפות העולם בגלישת מזחלות במדינת יוטה שבארצות הברית. הם יהיו איתנו מיד, הפסקה קצרה, מיד חוזרים. אלון נבא היה שוטר מוערך במשך 25 שנה עד הלילה ששינה את חייו ביוני 2016 כשאשתו אילנה נרצחה בפיגוע במתחם שרונה בתל אביב. אלון, שנותר לבד עם ארבע בנות, פרש מהשירות ופתח חנות לילדים שאילנה כל כך אהבה. עכשיו בעקבות משבר הקורונה העסק נמצא בסכנת סגירה. הוא נמצא כאן איתנו. אלון, שלום, ערב טוב. ערב טוב ליטל. למעשה היית שוטר במשך 25 שנה, ואחרי הפיגוע הזה החלטת שאתה פורש מהמשטרה? ביקשתי לעשות אנדרטה לזכר הנרצחים בשרונה. עיריית תל אביב לא הסכימה, כיוון שזה פוגע בתיירים, לטענתה. והחלטתי לפרוש מהמשטרה ולהנציח את השם של אילנה, על ידי יום-יום שיזכירו אותה ונזכירו אותה, ולא רק ביום הזיכרון או בהשכרה. והחלטתי לפתוח חנות, שזה יהיה מיום ראשון עד יום שישי, וביום שבת, שיהיה ספר תורה לעילוי נשמתה, אז יוצר לי ככה כל השבוע שאנחנו ננצח אותה.
כן, אז בעצם החלטת לפתוח את החנות הזו כי היא אהבה ילדים, כי יש לכם בעצם ארבע בנות, וזה דרך להנציח את אשתך. אילנה, זה דבר שאפיין אותה, מאוד אהבה ילדים. ילדים מאוד אהבו אותה. הרבה חברות של הבנות שלי היו מתרחות אצלנו בסופי שבוע ובשבתות. אילנה הייתה אימא של כולם, ובני עקיבא קראו לה אימא של כולם. כן, בנות כמה הבנות שלכם? יש לי ילדה בת 20, 18 חיילת שהתגייסה לא מזמן, 16 ו-15. כן, כשאני מניחה שזה באמת שנים לא פשוטות, זה היה פיגוע מאוד טראומטי פה בישראל, שנים לא פשוטות לעבור ככה ולנסות לעכל את האובדן. הבנות הן היו גם בגיל של התבגרות, זה ארבע שנים אחורה. אז כל אחת עם הגיל שלה, כל אחת עם העניינים שלה, ודברים שלדות בגיל העשרה היו צריכות, והיו צריכות את אימא, ואימא לא הייתה לידה. ושמחתי, הייתה לי את אימא שלי, סבתא שלהן, שהיא תמיד הייתה לצידן. אז ספר לי באמת על המשבר שנקלעת אליו בשל הקורונה. זה לא רק המשבר שלי, זה המשבר של כל העסקים הקטנים, במיוחד בתל אביב, שהעירייה, אני חושב שהיא הכשילה את כולם. אני לא בא לפה עכשיו להגיד, אכלו לי ושתו לי, אבל אני חושב שאם הייתה עזרה, גם מצד העירייה וגם הממשלה, לעסקים הקטנים ולא רק לעסקים הוותיקים, היינו יכולים להרים את הראש. כשאתה מדבר בעצם על הרגולציה שמפעילה העירייה, על הדוחות, על הפקחים שמגיעים, סתם דוגמה, לפני שבוע שעבר הגיע פקח וצילם את השלט, אמרתי לו, גם ככה אני סוגר, גם ככה חנות חדשה, תניח, אז לא ממש הקשיב, ואמר, אני אעשה את התפקיד שלו, באמת, הוא עושה את התפקיד שלו, יש לו הנחיות, אני לא בא בטענות לפקח, אני בא רק לעיריית תל אביב. ועכשיו, מה אתה מתכוון לעשות? דרך חברים טובים, מתנועת אם תרצו, פתחנו אתר, אני לא מבקש תרומות ונדבות, אני מבקש רק שיקנו את המוצרים. אז יש לנו אתר, אז אם אני לא טועה, זה לעזור לאלון, לסייע לאלון, להנציח את אילנה. כן, עוזרים לאלון, מנציחים את אילנה, כן. אנחנו רואים את זה עכשיו על המסך, כן. ושם יש את הרשימה של מוצרים, ואפשר לקנות מוצרים, וככה לעזור לחנות. והייתי גם רוצה שיקנו את המוצרים באופן קבוע, אם זה חברות גדולות, שיש לנו מכשירי כתיבה, ויש לנו מוצרים לבתי ספר ולגנים. אני הייתי שמח מאוד שהעסק יתרומם, לא על ידי נדבות, על ידי רכישה. כן, מאוד מאוד חשוב. אני חייבת להגיד גם שקצת מכעיס אותי לשמוע שהעירייה לא הסכימה בשום מקום, בכל מתחם שרונה, להקים איזשהו גלעד או אנדרטה הסמלית ביותר לפיגוע הזה, שהיה כל כך טראומטי. אני חושב שזה לא רק לנרצחים של שרונה, אולי חוץ מהדולפינריום, שזה גם אירוע קשה, להמון פיגועים שהיו בתל אביב, אם זה דיזנגוף, אם זה קו 5 באלנבי ובמקומות אחרים. עיריית תל אביב אומרת שזה פוגע בתיירות, אבל איפה הרגשות שלנו, של המשפחות השכולות? כן, כשאני חושבת שרק על זה שווה להקים כל זעקה, כלומר איזושהי עצומה ששווה להפנות לעיריית תל אביב. אני מאמין שכרגע כנראה זה יעלה אולי דרך הפורום של המשפחות השכולות, שם של בועז קוקיה ויוסי צור, דרך אגב שהם קנו המון מוצרים ותרמו את זה לבית חולים רמב״ם, לילדים חולים. זה סיפור מעגלי יפה. גם אבות שכולים של חייל שנרצח ובן שנרצח בפיגוע. ואני מאוד מקווה שבאמת העסק הזה, העניין של גם האנדרטה, באמת שזה יצליח, ולא רק לנו, שלא יהיו פיגועים חס וחלילה, אבל עד עכשיו הפיגועים שהיו, שישר להנציח את זה בדרך כזו או אחרת. כן, אגב, בטח ובטח כשהם קוראים בתל אביב, שלרוב, אתה יודע, מדינת תל אביב מנותקת ממה שקורה, או נוטה לחשוב שזה אי שם בגבול עזה או ביהודה ושומרון, אז לא, זה קרה גם בתל אביב, וצריך לזכור את הדברים הללו שקרו. זה קרה בתל אביב, אבל זה מה שקורה, זה שלנו שתי מדינות בתל אביב, מדינה לא משנה, ומדינה אחרת,
זה גם דברים שמקוממים. אבל אם אני מתייחס לעניין שלי כרגע, היה חשוב לי להנציח את אילנה ביום-יום. עסק זה מתעוררים מהעסק, הולכים לישון עם העסק, וזה הדבר הכי חשוב לי. כן, אז באמת נקווה שהצופים שלנו ייכנסו ויעזרו, ושתצליחו באמת לגייס את הכסף הדרוש. אלון נבא, תודה רבה לך. תודה רבה, אבל שוב העניין של ה... כן, עוזרים לאלון, מנציחים את אילנה, זה מופיע כרגע על המסך, אז כנסו לגוגל, חפשו ויכנסו לפרויקט, תרכשו מוצרים, אולי גם כמו הפרויקט שסיפרת, אפשר לרכוש מוצרים לילדים חולים, זה מדהים. תודה רבה לך. תודה, אלון. תודה. לעניין הבא, איך הגיעו פצועי צהל, הלומי קרב, לאליפות העולם בגלישת מזחלות במדינת יוטה? הם נמצאים איתנו עכשיו מארצות הברית, או נמצא איתנו ירון פורטר. שלום, ערב טוב. בוקר טוב, ירון פורטר. ירון פורטר. בוקר טוב, מה שומכם? אנחנו בסדר גמור. לפני שנגיע לאליפות העולם, אני רוצה קצת לשמוע על הסיפור האישי שלך. אתה היית מהצוותים, או היית בצוותים הראשונים שהגיעו למתקפת הטרור בכניסה לאילת בכביש 12 ב-2011. מה ראית שם? נכון, אני שירתי בלוטפר אילת בין השנים 2006 ל-2012. שירתי בצוות קופי טרור. הייתי בין הצוותים הראשונים שהגיעו לאירוע, ובעצם הראשונים שהגיעו לאירוע ונתקלו במחבלים. אני נותרתי עם פוסט טראומה מהאירוע הזה, ומצאתי את זה בכמה שנים מאוד מאוד קשות בחיים שלי, בסוג של תהום. ובשנים האחרונות, חלק מהשיקום שלי, אני בעצם פעיל בעמותה שנקראת טראומה פור גוד, אני מאתר ומשקם הלומי קרב קשים, ובעצם דרך הטיפול בהם אני גם מטפל בעצמי. מדהים, כל הכבוד. ואיך הגעת, אתה מדבר איתנו עכשיו מיוטה, שם הולכת להתקיים אליפות העולם בגלישת מזחלות, איך מישראל החמה מגיעים לגלישת מזחלות? בוא תסביר לנו. כן, אז דבר מצחיק איך שדברים מתגלגלים. אני הגעתי לארצות הברית כחלק ממסע גיוס תרומות והרצאות. חבר ששירת באגוז שלח לי הודעה, מגייסים לנבחרת ישראל למשחלות שלג, מחפשים חבר'ה יוצאי יחידות מובחרות, חזקים פיזית, כוח מתפרץ, מוסר עבודה גבוה, בלי פחד, וישר חשב עליי. אמרתי, אני אנסה את מזלי. פניתי לקפטן הנבחרת דיוויד, ו... דבר הוביל לדבר, ומצאתי את עצמי בנבחרת הזאת. וואו. שזה מצחיק, אני ילדתי במקור מהמדבר, לגלוש במזחלות שלג, ותיקון קטן, זה לא אליפות העולם, זה גביע צפון אמריקה. כן. אנחנו בסוף החודש נהיה באליפות העולם, וחלק מסבב תחרויות, כדי לצבור נקודות וניקוד, ולהגיע בעצם לאולימפיאדת בייג'ינג 2022. אז בעצם הגעת לשם והתחלת להתאמן מאפס בספורט האולימפי הזה? אז זהו, שהגענו לכאן, אנחנו קבוצה, יש פה בחור שהשתחרר משירות קרבי, ממש השתחרר לפני כמה חודשים. יש עוד בחור ששירת באגוז, יש אותי ששירתי בלוטר אילת, וכולנו הגענו והתחלנו ממש מאפס. השבוע, זה היה שבוע האימונים הראשון שלנו כצוות, כקבוצה. ופשוט שברנו כל יומיים שברנו שיא חדש של הנבחרת. יש סיפור הרבה יותר גדול מאחורי הנבחרת הזאת, כן. הנהג, הפיילוט בעצם, של המזחלת, הוא הראשון והיחיד אי פעם בכיסא גלגלים שמתחרה אולימפי. וואו. הוא מחזיק מדליית זהב פאר אולימפית, והוא החליט השנה שהוא ניגש לתוצאות, הספיקו כדי שהוא ייגש ממש להתחרות כנבחרת אולימפית לכל דבר, והוא גייס את כולנו. אנחנו פה נמצאים אצלו בבית, אנחנו בדיוק באמצע מסע קמפיין גיוס תרומות בשביל להגיע לכל התחרויות ולדאוג לעצמנו לציוד, ומסע מרתק מאוד, מסע מרתק, ואנחנו נהנים מכל רגע. ובאיזשהו מקום אתם צריכים להרים אחד את השני, כי כל אחד מגיע עם סיפור חיים מאוד מורכב, ודרך הספורט אתם בעצם מצליחים לטפל בעצמכם. כן, חד משמעית. תראי, אני לא ציפיתי שזה יהיה כך, אבל זה השלים לי חלל מאוד מאוד גדול. אני בעצמי נכה צהל עם פוסט טראומה.
היה מאוד חסר לי עבודת צוות. הפעילות פה היא מאוד מאוד מזכירה עבודת צוות ביחידה. כל אחד צריך לסמוך על השני. יש פה הרבה הרבה עבודה פיזית מאומצת. יש פה הרבה עבודה לפני ואחרי. בסופו של דבר אנחנו בעצם 5 שניות דוחפים ורצים בכל הכוח, ועוד 50 שניות טסים במורד המסלול. כל שאר הזמן אנחנו צריכים להתאמן פיזית כדי להגיע מאוד מאוד חזקים לנקודה הזאת. ולעבוד פיזית ולוגיסטית, לשנע את העגלה ולדאוג ולשאף את הסכינים ולטפל בה וצביעות וכל הדברים האלה שמסביב. מדהים. וכן צריך להרים אחד את השני גם מנטלית. בסופו של דבר זה ספורט מאוד מאוד אינטנסיבי והוא מאוד מפחיד. טוב, אולי לסיום אני חייבת לשאול אותך איך כאילתי אתה מסתדר שם עם הקור והשלג? קודם כל אני מאחור לאקסטרים ואדרנלין, אז ככה ש... זה לא יעזר לי, אני גולה סנובורד הרבה שנים, אז נחמד לי גם להיות באזור שהוא אתר סנובורד ברקע. ושוב, כמו שאמרתי, האדרנלין והאחוות צוות והאחוות לוחמים, וזה שכל הצוות זה לוחמים, יש לי אצלי חלל מאוד מאוד גדול. ואנחנו מקווים באמת להגיע לרמה שאנחנו מצפים מעצמנו, ולהגיע לאולימפיאדת בייג'ינג 2022. מדהים, מדהים. בהחלט מעורר השראה, גם הסיפור שלך ושל שאר החבר'ה בצוות. אנחנו נאחל לך, ירון פורטר, המון המון הצלחה בתחרות הזו, באמת גאווה ישראלית. תודה רבה. תודה רבה לכם. תודה, המון תודה. אנחנו לעניין הבא, במעבר חד, היום מציינים 60 שנה לאסון הספינה אגוז, הלילה שבו 44 יהודים ממרוקו טבעו למוות בעת שניסו לעלות ארצה בספינת המעפילים. בני משפחותיהם שאיבדו באסון הורים ואחים חוזרים היום לרגע שבו קיבלו את הבשורה המרה. מצטרפים אלינו שניים בעניין הזה, סם בן שטרית, יושב ראש הפדרציה העולמית של יהדות מרוקו. שלום, ערב טוב לך. שלום וברכה. ואיתנו בזום גילה גוטמן אזולה, יושבת ראש המשפחות השכולות, שאיבדה 6 מבני משפחתה באסון. שלום. ערב טוב לכם, ותודה על הזיכרון. תודה לך שאת איתנו. נתחיל אולי איתך, גילה, היית רק בת 10 באותו הלילה הנורא, שבו בישרו לך ש6 מבני המשפחה שלך נספו באסון. תראי, ההודעה על האסון הזה קיבלתי רק אחרי 2 חודשים שהגעתי לארץ. כי אנחנו גם הוברחנו, אני כילדה יחד עם אחותי, עם קבוצת ילדים, הוברחנו 10 ימים לפני תביעת אגוז, ורק אחרי שהגענו לארץ, אחרי 2 חודשים, נודע לי על האסון על ידי דודי שביקר אותנו בפנימיה, ולקח אותנו אליו הביתה, והתחיל לאט לאט להודיע על האסון. בהתחלה הוא סיפר לי שאחותך הקטנה, אומר לי, אחותך הקטנה לא עמדה בתנאי הקור ולכן היא קפאה, וכמובן התגובה של שתינו זה היה בכי. ואחר כך שאלתי מה עם אחי, והוא אומר לי, גם הוא לא עמד בתנאי הקור וגם הוא קפא, ולאט לאט סיפר לנו שבעצם כל המשפחה נספתה עם תביעתה של ספינת אגוז, ורק אחר כך ישבנו 7 זמן קצר מאוד, ואחר כך חזרנו לפנימיה. וואו. הייתי בת 10, אחותי בת 12. וואו, כשבעצם אותו דוד שמבשר לך, הוא גם היה חלק, נכון, ממאמצי העלייה הזו, או המבצע החשאי הזה, נכון? תראי, הוא עלה לארץ כבר בשנת 1955, גם בגלל שהיה לו, הוא מסתבר שהוא גם היה לו איזשהו קשר, פעילות, ונאלץ לברוח. שנת 55 עדיין אפשר היה להגיע לארץ, וצרפת עוד שלטה שם, מרוקו עוד לא קיבלה את ההחלטה לסגור את השערים לחלוטין. וכשהוא בשנת 61 רואה בעיתון רשימה של כל הנספים, ואכן פורסמה רשימה שכזו, והוא מבין שהמשפחה נמצאת, והבין שצריך לחפש אותנו, באמת לקח לו 2 חודשים, כדי לאתר ולדעת מי הביא אותנו. אנחנו עלינו דרך, המוסד ארגן את העלייה הזו, כן. התחנכנו בפוסטות של עליית הנוער. כשאיך באמת היו השנים הראשונות שלך כאן בארץ, כשאת צריכה גם להתמודד כאן בלי משפחה, וגם לשאת איתך את הצלקת הגדולה הזו? תראי, הצלקת הגדולה ביותר, ואני אומר לך,
הבעיה היא הייתה אחרת, כיוון שכשחזרנו לפנימיה, לא הייתה שום התייחסות לאסון. לא המנהל, לא המדריך, לא המחנך, אף אחד לא דיבר, לא המערכת שהביאה אותנו. זה מין תקופה כזאת שאני קוראת לה השתיקה הרועמת. שתיקה שבעצם מרוב זה שאף אחד לא מתעניין, לא מדבר, אז בהתחלה אני מרגישה שאני אפילו מתביישת לדבר על זה, וזה לוקח לי 20 שנה בכלל עד שאני התחלתי לספר שזה לא בושה, אז אני לא אשמה, לא עשיתי שום דבר רע, ולא צריך להתבייש, אלא להתחיל לחפש ולברר מה קרה עם המשפחה. ובשנת ה-80, כאשר שמעתי בפעם הראשונה את מי שהיה מפקד המבצע באותו ערב של אסון אגוז, גת שחר, קיבוץ רגבים, פניתי אליו, וכאן התחיל מסע לרוחבה או לאורכה של המדינה כדי לברר את כל מה קרה בעצם, כן. ולדלות כמה שיותר. כן, אז אני רוצה באמת לצרף גם את סם בן שטרית שנמצא כאן איתי לשיחה שלנו ברשותך. סם, באמת שנים רבות כמעט ולא התעסקו בפצע הפתוח הזה. מיותר גם לציין שרוב הנספים באותו אסון נורא היו ילדים, ומחצית מהגופות טבעו במצולות, כלומר בכלל לא הובאו לקבורה כאן בארץ. אז כמו שגילה אומרת, היה איזשהו מסע להתחיל לחפש מידע על מה שקרה. אכן, תביעת ספינת אגוז על 43 מעפילים וחיים צורפתי, איש המוסד, היא טרגדיה נוראה, ובעקבות האסון כותרות העיתונים בעולם הודיעו על מה שקרה. בסנאט ובפרלמנט האמריקאי היו דיונים סוערים, בעיקר נגד המלך מוחמד החמישי, וצעקו מרה על כך. מדוע טבעו היהודים? כי לא אפשרו להם לעלות לארץ ישראל. לי הייתה הזכות שהטילו עליי ראשי הממשלה, בראש ובראשונה שמעון פרס, יצחק רבין ויצחק שמיר, ונסעתי למרוקו, אצל המלך, עם מסמכים, עם מכתבים אישיים למלך. כן. כאשר הגעתי בפעם הראשונה, במאי 1983, והגעתי לאלחוסימה, מטנג'יר לאלחוסימה, זה קוראים לזה דרך אלף הפיתולים. כן. ובהרבה מקומות מימין ומשמאל, תהום, ורואים עשרות מכוניות על רוחביהן הגיעו. אני מקצר לך, הגעתי. כן. מצאתי שומר, אמר לי, מה אתה רוצה? אמרתי, לא רוצה. לא. הדה נסל בחר, אלה אנשי הים. בקיצור, שמתי את, קפצתי על הגב שלו והגעתי לשם. נסעתי תפילה וידעתי שזו הפעם הראשונה, אחרי 22 שנים שהובאו לקבורה על ידי אנשי טטואן. זה הפרח הראשון, זה הנר הראשון, וזו ההשכבה הראשונה. התעטפתי בציצית, ונסעתי תפילה. לרגע קט ליטל איבדתי את הכרתי, ויצא מפי הפסוק, וישבע יוסף את בני ישראל למור, פקוד יפקוד אלוקים אתכם, ועליתם את עצמותיי מזה אימכם. ואז שמתי את שתי ידיי על שני קברים קטנים משייש, ונשבעתי לעשות כל אשר לאל ידי, להעלות אותם לירושלים. זאת ירושלים עליה חלמו, ובדרך אליה קיפחו את חייהם. אפיזודה קטנה, 40 נסיעות אמרתי. בנסיעה ה-29 אמרתי לגנרל קדירי, ראש המוסד, כן. אם גם הפעם אני יוצא בידיים ריקות, יש לזה רק משמעות אחת, אני מגיש ההתפטרות שלי לממשלה ולמשפחות השקולות, ונראה אתכם גיבורים כאשר יעשו הפגנות במול הקונסוליות. ובפעם ההיא הצלחת? ובפעם ההיא הצלחתם? כן, זה מספר 29. מדהים.
ואז הוא אמר לי, תן לי 24 שעות, נקריתי למלך. כן. המלך אומר לי, ב-29 לדצמבר אנחנו נבצע, אבל יש לי שני... זה סיפור כל כך מצמרר, וכמה חשוב גם להזכיר את סיפורי העלייה והגבורה הללו, ולהעריך את החיים שלנו כאן בישראל. ואני רוצה ברשותך רק לחזור לגילה לפני סיום, ולשאול אותך איך את מרגישה היום אחרי כל כך הרבה שנים, בגיל 70, אחרי שעברת את המבצע הזה לעלות ארצה, ואיבדת את בני משפחתך, שיש סוף סוף שלום עם מרוקו? ותראי, אני מלווה את משפחת אגוז ואת הנושא הזה כבר למעלה מ-40 שנה, כמעט 40 שנה. ואני, כל עוד נשמתי בי, אני אמשיך לזכור ולעשות הכל על מנת לקיים את ההזכרה, ואנחנו מקיימים הזכרה מדי שנה, חוץ מאשר השנה, לצערי, בזמן קורונה, כמובן שהכל משתנה. והכאב הוא לא, הכאב הוא מקבל צורות אחרות, הוא מקבל גוונים אחרים, אבל הוא לא נעלם אף פעם. ולהפך, לפעמים עולות שאלות הרבה הרבה יותר קשות. מה היה קורה לו משפחה הייתה עכשיו? כן. ואיזה משפחה גדולה הייתה יכולה להיות לי וכו', ואנחנו נשארנו כל כך בודדים ולבד. לגבי היחסים עם מרוקו, תשמעי, אני שמחה על כל קשר חדש, טוב, עם כל מדינה שיכולה להיות אולי סוף לשנאה, סוף לחילוקי כן. דעות, ואל תשכחי, הזרעים נזרעו עוד הרבה הרבה שנים לפני כן. יצחק רבין, עלת העצמות היה בתקופתו של יצחק רבין ושמעון פרס, כן. זיכרונם לברכה, מה ששם הזכיר. נכון. ולכן אנחנו משתדלים, יש לנו את הקברים האלה, לצערי כן. הגדול, 22 הגופות שירדו למצולות הים ועד היום, גם לא הצלחנו לשכנע בכלל את הממשלה שאולי נכון ורצוי וצודק שהם יעשו משהו, כי זה היה כן. באחריותה של הממשלה, במימונה. כן, לצערי אנחנו, לצערי זמננו קצוב, אז אני נאנסת לסיים. כן, רק במשפט סם. בזכות קורבנם של אותם 44 אגוז נפתחו שערי העלייה ההמונית ממרוקו, ו300,000 הגיעו לארץ להתיישב בה, והקימו 111 יישובים ומושבים חקלאיים כן. לאורכה ובכה של המדינה. כן, וכמה חשובה העבודה שלכם, וגם פעולת ההנצחה, סן בן שטרית. גילה, אז אולי גוטמן, תודה רבה לשניכם. תודה. תודה לכם. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, יגאל סלאבין, צלם בינלאומי, החליט לתעד מסעות וטקסים של חיילי צה"ל בתקופת הקורונה, כשבני המשפחה לא יכולים להיות שם כדי לחבק ולתמוך. הוא נמצא איתם, נמצא עכשיו איתנו. יגאל, שלום, ערב טוב. ערב מצוין, מה העניינים? אני בסדר גמור, ספר לי מתי החלטת לתעד מסעות קומטה. אני מתעד בעצם את כל המופעים המרגשים של הלוחמים והלוחמות של צה"ל, גם מסעות קומטה, גם השבעות, טקס תג יחידה, בעצם כל המופעים שההורים מאוד מאוד רצו להיות, הסבים, הסבתות, החברה, החבר, הכי רצו בעולם להיות ברגע הזה, ובגלל הקורונה אסור להם להיות. למעשה, מתחילת מרץ, מתחילת הקורונה בארץ, החלטתי להתנדב ולתעד את המסעות. וואו, כשבאיזשהו מקום ההורים לא יכולים להיות שם בגלל הקורונה, אבל אתה קצת מסכן את עצמך, לא? לא, אני אחד היתרונות הגדולים שבעצם הבנתי, ובגלל זה הפרויקט הזה נולד, זה תחשבי שיש במסע קומטה 500 או 600 חיילים, ברגע שמגיעים אפילו 5 אנשים מבני המשפחה, זה 2,500 איש שבאים לחבק ולנשק. אני פחות בא לחבק ולנשק אותם, ולכן אין סכנת קורונה. אני מצלם אותם עם השיחה, עם המצלמה, במרחק בטיחות, נקרא לזה בשפה צבאית, של 3-4 מטר.
אז סך הכל אני מגן על עצמי וגם מגן עליהם, אבל את יודעת, בתקופה כזו, התנדבות, ראות, ערבות הדדית, תראי את התמונות האלה, התמונות האלו, בעצם לראשונה אולי יש ערוץ ישיר בינינו, בין הצבא, למשפחות, על מנת שהם יוכלו לקבל תמונות כאלו, כמו שאתם רואים עכשיו. וואו. ישר הביתה, ובמקום להיות בתחושה של פספוס, ובתחושה שאולי מופע של פעם בחיים, מה זה אולי? זה מופע של פעם בחיים עבור הבן או הבת שלהם. נכון. אנחנו מתנדבים. לשמחתי היום זה לא אני. אני התחלתי את הפרויקט הזה עם רעיון אישי, אבל היום יש לי ממש מעטפת שלמה שעוטפת אותי. 70 מתנדבים בחוד החנית. תשמע, גם יש, אני גם חייבת להגיד לך, יש גם רגעים כל כך מרגשים, אנחנו רואים את התמונות עכשיו על המסך, רגעים כל כך מרגשים במסע הקומטה הזה, כי יש שם רגעים של כאב ושל אחווה, בעצם אחוות לוחמים כשסוחבים את האלונקה ביחד, ושל איזשהו ניצחון האדם על עצמו, באיזשהו מקום כשאתה מסיים את ה-20 ומשהו קילומטרים האלה. זה נשמע שאת ממש בתוך העניין. אני, אתה יודע, לוחמת, לוחמת לשעבר. זה נשמע ככה, אז סחטן, אז בדיוק זה. יש גם מסעות של 45 קילומטרים, עם הרבה משקל על הגב. בסוף, מסע קומטה וגם השבעה אלה רגעים של פעם בחיים, אלה רגעים מכוננים עבור לוחמת, עבור לוחם, עבור המפקדים. בטח, בדיוק כמו שהגדרת את זה, זה ניצחון אישי, אתה חושב שאחרי 10 קילומטרים עם 30 קילו על הגב אתה לא יכול יותר, ואז בא המפקד, מסתכל לך בעיניים, אומר לך, אני איתך. ואחרי 20 קילומטר, החבר הכי טוב אומר לך, בוא, ומושך אותך, ואז פסיכולוגית אתה מבין, וואלה, אני יכול לעשות את זה, וברגעים האלו בדיוק אנחנו איתם, מצלמים אותם ברגעים של הצבע שנמרח על הפנים מהזיעה, ברגעים גם של בכי, ברגעים של אומץ, של רגעים שהם הכי גיבורים בעולם, תראי את הרגעים האלה שהם הגיעו לרגע. מדהים. לצערנו בתקופה הזאת ההורים, המשפחות לא יכולים להיות, אנחנו שם. השבוע ממש החלטנו, כל המתנדבים ואני, להמשיך בפרויקט הזה גם אחרי הקורונה. מדהים. מתוך הבנה שגם שההורים יהיו בתקסים האלה, לא יהיו להם תמונות כאלו. תמונות כאלו מקצועיות שמגיעות ישר כן. אליהם. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב. יגאל סלבין, תקשיב, התמונות שלך מדהימות, אני הייתי לוקחת, עושה מזה תערוכה לכל הפחות, ישר כוח על התיעודים המרגשים ועל הזיכרונות האלה שישארו עם החיילים עוד שנים קדימה. תודה רבה לך, תודה. ממש תודה, אני אומר משפט אחד שהוא חשוב, כל הכבוד לכם שאתם נותנים בתקופה הזו במה, למפקדים, למפקדות, לחיילים, הם ראויים לזה, הם עושים לילות כימים. אין ספק. ואנחנו מתגייסים יחד איתם, וכל הכבוד אתם נותנים לזה במה. אין תודה ספק, רבה. גאים בהם. תודה רבה, תודה לך. אנחנו עכשיו לעניין הבא, אירוע הגמר השנתי של פואטרי סלאם ישראל, תחרות אמני הספוקן וורד, או השירה המדוברת, מגיע השנה ישר אל הסלון שלכם, באירוע זום חגיגי, בואו נראה קטע. שלום, לירי. היי, מדברת גברת ממוקד הכוונה וייעוץ לחיילים משוחררים. היי גברת, מה שלומך? יא, וואי, שלומי טוב, תודה, איזה כיף ששאלת. בקיצור, לירי, בואי נדבר תכלס. במה אפשר לעניין אותך? אני לא יודעת. במה אפשר לעניין אותי? אוקיי, אז ככה. אני מניחה שאת רוצה ללמוד, יש לך בגרות מלאה. את אישה מלאה. רוצה להירשם לדיאטת חמשת השלבים באוניברסיטה או במכללה, תגידי, פסיכומטרי? עשית? מועדפת. ניסית? רוצה לבוא לשישה מפגשי הכוונה וייעוץ לתואר ראשון? את מראשון לציון, גדלת בנס ציון. אנחנו עכשיו לירי בר, פיינליסטית בגמרא ספוקן וורד, שלום. זה קצת מצחיק שכאילו קראו לך לירי ואת עוסקת בספוקן וורד, נכון? נכון, ככה יצא. ככה יצא. טוב, אז ספרי למי שלא יודע מה זה, מה בעצם אתם עושים שם? אז ספוקן וורד, קודם כל, זה איזשהו ז'אנר אומנותי. ששואב השראה מתיאטרון, מראפ, משירה, מסטורי טלינג, והפואטרי סלאם זו תחרות ידידותית בין משוררי ספוקן וורד. פואטרי סלאם ישראל, שפועל תחת תיאטרון האינקובטור, בעצם נותן לנו במה להופיע עם הקטעים שלנו. בימים בהם אין קורונה, יש לנו ממש 4 מופעים בחודש בכל מיני ערים בארץ, ועכשיו בגלל המצב עברנו בעצם להופיע מול מצלמה. להופיע מול מצלמה, ואיך מצביעים, איך אנשים יוכלו להצביע לכם? אז הקהל, גם בכל ההופעות שעד עכשיו, וגם בגמר שממש מתקרב אלינו, הוא שותף פעיל בכל הערב. מי שקונה כרטיס מקבל גם לינק לשידור, וגם ממש לינק לאתר שבו מצביעים במיקרופונים, בין 1-5 מיקרופונים מכל משורר.
וככה בעצם נבחר הזוכה בכל תחרות, כמו הזוכה בגמר שייצג אותנו בחול. כשהשאלה שהכי מטרידה אותי, אני חייבת להודות, זה איך אתם זוכרים בעל פה את כל המילים של השירים שאתם מחברים. באופן אישי כמשוררת, לי נורא קל לזכור, כי זה דברים שאני כתבתי, זה סיפורים שלי. אבל מתאמנים, מקרים את זה במקלחת לפני השינה, משננים שוב ושוב, עד שזה נקלט, ואם לא, אז מה לתרים. וצריכים תמיד לייצר תכנים בועטים, נכון? עם אמירה פוליטית, חברתית, בשביל להשפיע על אנשים, לא? לא, דווקא פוליטית או חברתית. תראי, אני יכולה לספח מה קרה לי היום בבוקר במקרה כשאכלתי, וזה אולי הכי ירגש אותך בעולם. כן. אבל ברגע שפותחים את הנושאים שבאמת בוערים בנו, אז נורא קל לגרום לאנשים להקשיב לך ולהיות איתך. והספוקנורד הוא ממש כלי להעביר מסר או רעיון. והגמר בעצם, הזוכה טס לגמר בחול, ואז מה? צריך לעשות אדפטציה לאנגלית, לתכנים? האמת שבגמר הספציפי הזה דווקא לא. זאת אומרת, התחרות שמתקיימת בפריז כל שנה, שאליה האינקובטור שולחים אותנו, כל משורר מ-30 מדינות מבצע את הקטעים בשפת המקור. וואו. עם כתוביות באנגלית ובצרפתית, אבל זה שומר על חלק מהקסם התרבותי של הדבר. מדהים, מדהים. טוב, תשמעי, אנחנו חייבים לסיים. אז לירי בר, אני אחל לך המון המון בהצלחה, מי שרוצה שייכנס, הספוקן וורד, תודה רבה לך, תודה. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו, עודד מנשה, ובשבע, ריקלין ושוט, תודה רבה לכם שצפיתם, המשך צפייה נעימה, ולהתראות.